היי רוני, רציתי לפרגן לך לכל החוויה המדהימה הזאת שהייתה לפני יומיים שלושה בטורקיה. אני חייב לציין שקודם כל מאוד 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 פחדתי מטורקיה, פחדתי מהניתוח, פחדתי מכל החוויה הזאת, פחדתי מאוד, ובגלל זה כבר אנחנו כבר מעל חצי שנה בטלפונים, בהודעות, ו... כן אשקר לך, גם סיננתי לפעמים מפחד מלהחליט מהכל, ואחרי שהחלטתי באתי איתך, אפילו שגענו למלון ערב לפני הניתוח שוב נכנסתי לפחד, פיק ברכיים, והגעתי להחלטה שאני לא עושה את הניתוח הזה. אמרתי אין מה לעשות, אני לא יכול לעשות את זה, ואמרתי לך את זה, ואני חייב לציין שבזכותך כן בסוף החלטתי לעשות את זה, ואני מאוד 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 מודה לך על הדבר הזה. זה לא משפט או קלישאה או משהו כזה, באמת שאם לא אתה אני חד משמעית לא הייתי עושה את זה, לא הייתי עובר את זה, הייתי מתחרט, הייתי חוזר לארץ, אין מצב שהייתי עובר את זה. ואני לא סתם מפרגן לך, אני באמת שמח קודם כל שהכרתי אותך, אני מאוד מאוד שמח גם בתור בן אדם, בתור חבר אפילו להמשך הדרך. ואם מישהו מכם באמת באמת מתלבט איפה לעשות את זה, תקשיבו, אופו לרוני, אני חקרתי כבר שנה שלמה גם את רוני, גם אנשים אחרים, חקרתי את הכל, באמת שאין על רוני, מלווה אתכם גם בהמשך הדרך, הוא מעביר אתם את החוויה, הוא מעביר אותה בצורה הכי נעימה שאפשר. הניתוח הוא לא כזה נורא כמו שחושבים, אוקיי? כן, זה טיפול קטן, יש כמה זריקות בהתחלה לא נעימות, אבל זה דבר שעוברים אותו. זה אחרי יומיים, ככה זה נראה אחרי יומיים. ואם יש לכם שאלות אליי או בטלפון או הודעות, אני אשמח לעזור לתת לכם תשובות לכל מי שמתלבט. ושוב רוני, תודה רבה לך על הכל.